שלום רב, במרכז הארצי למידע בהרעלות התקבלו עד כה כ-33 מקרים החשודים בשימוש בסם מסוג נייס גאי המזוהם בנוגדי קרישה. במרכז הרפואי רמב״ם הושפזו וטופלו 18 חולים בדרגות חומרה שונות. אחד מהם נפטר לצערנו הרב עקב דימום מוחי קשה. חולה נופצף מושפז במצב קשה. הבוקר התבשרנו מהמעבדה לזיהוי פלילי של משטרת ישראל כי בדגימת סם שנתפסה נמצא רעל מחרסמים, נוגד קרישה כפי שחשדנו מלכתחילה.